כדי שיהיה לנו כתבן שנחמד לכתוב איתו, עורך תמלילים ומעבד תמלילים ככה בשפה הישנה, אנחנו נוריד את נוטפד פלוס פלוס, כי זה די מעפן, אני שנייה אראה למה אני מתכוון, זה די מעפן לעשות כפתור ימיני new ואז טק דוקימנט. קודם כל זה מעפן כי בכיתה אני אומר לכם תעשו עם נוטפד פלוס פלוס, ופתאום פה אני לא רוצה לראות בסרטונים טקסט דוקימנט עם הנוטפד של ווינדוס, וגם תראו איך זה נראה הנוטפד של ווינדוס, מעפן כזה, אין בו שום סימונים, שום כלום, ונוטפד פלוס פלוס יש לו, אז בואו נוריד אותו. כולה צריך ללכת לגוגל, אני מניח שאני גם אשים לינק ישיר בהורדה הזאת, ואני ארשום נוטפד פלוס פלוס, אני מניח שהוא גם ישלים אותי, וזה האתר בית שלהם. ואני צריך לחפש פה דאונלוד, אז אני אלחץ פה על דאונלוד, ויש פה את ה... איך להוריד את זה? אז בוא נוריד את זה פשוט. מוריד, נעשה סייב, נשמור אותו, וסיים, נריץ, ברור שכן. אפשר להתקין אותו גם בעברית, אני כאילו פחות אוהב להתעסק עם עברית ואנגלית בכל מיני דברים, אז אני אומר לכם כן להתקין באנגלית, מי שרוצה שינסה בעברית, אבל אני לא יודע עד כמה זה יהיה נורמלי עם הימין לשמאל, שמאל לימין, אז אני משאיר את זה באנגלית כי יותר נוח. נותן לו אוקיי, נקסט, I agree, נקסט, ניתן לו ככה שיתקין את הדברים הרציניים שלו. בכל מקרה, למי שרוצה להתקין עוד שפות, זה הלוקליזיישן, אפשר לפתוח את זה פה, וככה על הדרך, בכל מקרה אני אתקין את העברית, אבל הלנגוויץ' שאני אשתמש בה, השפה שאני אשתמש בה, היא אנגלית. אני רק מתקין את השפה העברית, ככה שיהיה לי על הדרך, אם אני ארצה לשנות יום אחד. נקסט, אין סוך בקיצור על שולחן עבודה, ואני, קיצר כאן לא מסמן כלום, אינסטול. סיים, לא חייב להריץ אותו, כי זה לא מעניין אותי להריץ אותו עכשיו, אני אעשה פה פיניש, נסגור את האקספלורר שלי, שלא תחשבו שאני אעשה כפתור ימיני, new, ויהיה לי פה פתאום נוטפד פלוס פלוס, כי זה כולה אפליקציה, זה לא סוג של קובץ. אז אני בכל מקרה צריך לעשות כפתור ימיני, ואז טקסט דוקימנט, אם אני רוצה לכתוב אפליקציה חדשה, אז בואו נגיד, נעשה את זה, ואז נרשום פה after, לא יודע, זהו, נגמר. נלך פה לסוף, נשנה את הסיומת ל-py, ניתן לו פה enter, ואז כפתור ימיני, edit with notepad++, מרגש, יש לנו notepad++ במחשב, אני לא אוהב שהפונט קטן, כי אני נגיד עכשיו הייתי בפייתון מדפיס פה hello world, כמו כל דבר, אפליקציה ראשונה, קודם כל תראו איזה יפה הוא מסמן פה את הדברים, והייתי לוחץ על control, אני כרגע לוחץ על control, ואז עם הגלגלת אני עושה למעלה, בסדר ככה, ועם גלגלת למטה, גלגלת למעלה, כמו שעושים בדפדפן, אם אני רוצה zoom in וzoom out, כי זה קטן מדי, אז וזהו.